התוכנית בחסות פלוראז'. פלוראז', ציוד ומוצרים לרפואה משלימה וטיפוח. בפלוראז' תמצאו את כל מה שמטפלים ומטופלים צריכים. המוצרים באיכות מעולה ובמחירים מהיבואן לצרכן. משלוחים לכל חלקי הארץ. בקרו אותנו באתר www.floraj.co.il ובדף הפייסבוק פלוראז' בעברית. ועכשיו במבצע, חבילה של 10 נרות הופי משאבת דבורים ב-135 שקלים, כולל משלוח. רגע עם מצוינים. כל יום שני, 20:00 עם רואי מצוינים. מוזיקה, הוליסטיקה, רעיונות באולפן. וכל מה שהחיים יכולים לזמן. ערב טוב לכם, השעה 20:01 בדיוק, אתם על רדיו החיים הטובים, בתוכניתי החדשה, רגע עם מצוינים. אני מודה שאני מתרגש, זה סוג של הגשמת חלום בשבילי, להיות ברדיו, לשדר ובאמת לעשות את מה שאני באמת אוהב. אז נעים מאוד, אני רואה מצוינים, אני מרפא במגע במקצועי, ואני גם מוזיקאי, וכל החיים חיפשתי הזדמנויות איך אני יכול לשלב בין שני התחומים, והנה נפלה בידי הזדמנות נהדרת לשלב באמת את התחום של הרפואה המשלימה ושל המוזיקה, בתוך תוכנית רדיו שבועית שתהיה מעכשיו כל יום שני. ובעצם בתוכנית אני הולך לארח גם אומנים מוזיקאים שרוצים במה ולקדם את עצמם, וגם מטפלים מתחומים שונים שיוזמנו לאולפן, שנדבר על נושאים מגוונים, שיוכלו לענות לשאלות של מאזינים שיתקשרו אלינו לתוכנית. מדי פעם נפתח את קו הטלפון שלנו כדי שתוכלו להתקשר, ליצור קשר ולעלות לשידור ולדבר איתנו. וכמובן שהבמה הזו היא במה מיוחדת לכל מיני אומנים, כל מיני זמרים שבדרך כלל לא תשמעו אותם בתחנות הרדיו שאתם רגילים לשמוע. והאומן הבא שאני רוצה להשמיע, כולם מכירים אותו בתור תומר שרון, מפלטפוס, השחקן, הקומיקאי, ולא רבים יודעים שהוא גם מוזיקאי, והוא מוזיקאי מחונן, והוא זמר ברמה מאוד מאוד גבוהה. אז עכשיו אנחנו נשמע את סימן שאלה של תומש. זה סימן
זה היה תומש בסימן שאלה, אין ספק, אין ספק שהוא בהחלט אומן על מולטי, מולטי אומן. אתם על רדיו החיים הטובים, השעה עכשיו 8:08, אנחנו בתוכנית רגעים מצוינים. טכנאי השידור שלנו הוא רועי שוחט. אז מה אתם אומרים? איזה יום חם היה היום, אה? היום ואתמול, ואומרים שזה הולך לשמור על יציבות. יש כאלה שאוהבים את היציבות הזו. אני באופן אישי מעדיף את זה ככה. אני מודה מאשר להתעטף בשכבות. אז הבמה הזו כאן ברדיו הזה, שרדיו החיים הטובים הוא למעשה רדיו שאפשר לקרוא לו רדיו אלטרנטיבי. כיוון שבאמת כל מיני אנשים וכל מיני נושאים שלא בהכרח מדוברים ביום יום בתחנות הרדיו שאנחנו רגילים לשמוע, כאן הבמה להרבה הרבה מאוד נושאים והרבה מאוד תחומים. עכשיו אני, שאני באמת באמת אוהב כל מיני אומנים ומוזיקאים שהייתי שמח לשמוע אותם ברדיו, או לשמוע אותם יותר ברדיו, בחרתי אז להביא כמה דברים, וגם אנחנו בהמשך נשמיע שיר של זמרת חדשה בתחילת דרכה. ועכשיו אני רוצה להשמיע שיר של מישהו שהוא אומן שוליים, ואפשר לומר אפילו קצת בצורה מכוונת, ואני מדבר על זאב טנא, ואנחנו הולכים לשמוע את השיר שלו, אם כבר, שלמעשה מבחינתי זה התנך של השוליים. אז זאב טנא, אם כבר. אם כבר לתת, אז לתת בראש. אם כבר לתת, אז לא מראש. אם כבר לפרוש, אז לפרוש בשיא. אם כבר לפרוש, אז בתור נשיא. אם כבר לבוא, אז לבוא בזמן. אם כבר לבוא, אז לבוא מוכן. אם כבר לשתות, אז לשתות הכל.
אם כבר לשתות, אז אלכוהול. אם כבר להיות, אז להיות. אם כבר להיות, אז להיות. אם כבר להיות, אז להיות חמן. אם כבר להיות, אז להיות סקרן. אם כבר לצאת, אז לצאת בזול. אם כבר לצאת, אז רוק אנד רול. אם כבר לקום, אז לקום בטבע. אם כבר לקום, אם כבר ליפול, אז ליפול קדימה. אם כבר ליפול, אז לא על אמא. אם כבר לחיות, אז לחיות. אם כבר לחיות, אז לחיות. כן, המסר ברור. אם כבר לחיות, אם כבר לחיות, אז לחיות. לחיות. אם כבר לחיות, יש שיגידו אלוהים ברא אז אין ברירה, ויש אומרים דווקא קיבלנו במתנה. אבל אני ממליץ גם לצד הזה וגם לצד הזה, אם כבר לחיות, אז לחיות. ובעניין, באותו עניין, בשבוע שעבר חגגנו, או שלא חגגנו, את יום האהבה, שהיה קשה ונגמר באסון לפני זמן קצר. הובא למנוחות שירה בנקי, שבעצם מתה מאותו אירוע דקירה, שבסך הכל צעדה למען אהבה, ושילמה בחייה. לצערנו. ואני רוצה לשלוח תנחומיי למשפחה, ואני רוצה לשלוח רפואה שלמה לכל הפצועים שעוד מאושפזים ועוד מתמודדים. וכן, זה לא, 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 לא פשוט, במיוחד כשבארץ שלנו קורה לא מעט, שדווקא ימי חג נגמרים באסונות.
אנחנו כבר רגילים לזה יותר מדי לצערנו. אבל בתוכנית הזו, אחד הדברים החשובים בשבילי זה לקדם את אהבת האדם אל מול כל האירועים האלה ולהתייחס לחיובי ולמה שאנחנו כן יכולים לעשות, ויש הרבה מה לעשות. ונמצאת איתנו על הקו עדי בש, שהיא מפרויקט אנשים מצעירים. היא לא עולה? אוקיי, אז אנחנו עוד מעט נעלה את עדי בש על הקו, שנדבר, והיא רוצה בעצם לדבר על הפרויקט ועל אירוע שמתקיים בסוף השבוע. אנחנו בעוד זמן קצר נדבר איתה. אז עכשיו אני רוצה להציג זמרת חדשה, זמרת בשם יפעת תהילה גולן. יפעת תהילה גולן היא סטודנטית שנה שלישית בקריה האקדמית אונו. היא לומדת לתואר במוזיקה. ויפעת הוציאה סינגל שכבר רץ ברשת מזה זמן. השיר נקרא להיות לבד, וזה שיר שהיא כתבה במסגרת קורס כתיבת שירים עם אלמה זוהר, שכולנו מכירים אותה. ובואו נשמע, בואו נשמע את יפעת תהילה גולן, להיות לבד. מתעוררת לתוך סיוט יומיומי, בלילה אתה חוזר, לא נותן לי שקט לעצמי. הכל אטום, הכל נשבר, אין שום מסגרת בעולם. פורצת את כל הגבולות, מאבדת את האשתונות. מחפשת במקום אחר, יש רגע של עילוי, מרגישה שזאת הדרך. בשלווה, להיות בשלווה, להיות בשלווה.
זו הייתה יפעת תהילה גולן בשיר להיות לבד, באמת שיהיה המון המון בהצלחה. אני יודע שעכשיו כל תלמידי האקדמית אונו עכשיו בתקופה של רסיטלים, בעודי משדר כאן עכשיו, אז יש רסיטל, וגם בתום השידור אני הולך לרסיטל של אורטל סבן, שגם מסיימת עכשיו שנה שלישית. ועכשיו פלוראז', זה רגע של חסות, ועכשיו פלוראז', ציוד ומוצרים לרפואה משלימה וטיפוח, חבילת סדינים חד פעמיים איכותיים ב-77 שקלים כולל משלוח, בכפוף לתקנון או עד גמר המלאי. מוזמנים ליצור קשר גם בטלפון 0528-272223. ועכשיו נמצאת איתנו על קו הטלפון עדי בש מפרויקט אנשים מצעירים. ערב טוב, עדי. ערב טוב, מה העניינים? מצוין, אם אפשר רק להגביר שאני אשמע גם את עדי. שומע אותי? אני שומע אותך חלש, אבל תכף רואי יסדר את זה ונשמע אותך. מה שלומך? אוקיי, בסדר, חם. אני על הכיפק. כן, אתה בטח נעים לך שם, באולפן. כן, אנשים מצערים. כן, אז בואי תספרי לנו ככה על הפרויקט, מאיפה זה מגיע בכלל? זה מגיע מהעולם של הציור האינטואיטיבי, שזה עולם שבו משחקים בטבע וצורה. כן. ויש שם המון חופש. מתוך זה, בעצם אני ועוד האנשים שמציירים איתי ביחד לאורך השנים, הגענו לאיזשהו רעיון שבו אנחנו רוצים לצאת החוצה, תוך הסטודיו הסגור שלנו, בתוך המרחב הציבורי, איפה שאתה יודע, התחלנו בעצם בשדרות רוטשילד בתל אביב, היינו יוצאים משם עם קנבס ומציירים ככה בשדרה, ולאט לאט התפתח והפך להיות מסע, שאנחנו נוסעים רחוק מחוץ לתל אביב, מגיעים לכל מיני כפרים של אנשים מכל מיני סוגים ומציירים איתם פשוט באותה צורה. יפה, זה נשמע כמו יוזמה מאוד מבורכת. אתם עמותה כלשהי? לא, זה משהו שאני ככה מובילה ואוחזת בו ומנסה לקדם. הגעתי למצב בעצם שזהו, נגמר לנו התקציב. כן. בעצם הכל היה יוצא מהכיס שלי, וזה נגמר, אז אנחנו עושים איזשהו אירוע התרמה, כדי שנוכל להמשיך. יש לנו באמת המון רעיונות והמון מקומות שאנחנו רוצים להגיע אליהם, ולפגוש אנשים, ולהמשיך לצייר, ולהמשיך ליצור את המרחבים האלה של המשחק, שבהם אנשים יכולים להיות, אתה יודע, מי שהם, בלי כל המסכות שמסביב, ופשוט ליצור ביחד. בואי תני לנו דוגמה ככה לפרויקט שעשיתם, מקום שהייתם מיוחד. היינו בג'יסר א-זרקא, באנו שם להוסטל שנקרא הוסטל ג'וחה, ופשוט שמה מיוחד בהוסטל הזה? קודם כל, ג'יסר א-זרקא זה כפר מאוד מיוחד, זה כפר דייגים, שווה לי לחקור על ה... ובכלל, ללכת לבקר שם, זה מקום מקסים, והוא קצת מנותק, זה כפר של... אני חושבת שמוסלמים, אל תתפסו אותי במילה, מנותק לגמרי בין קיסריה לבין חדרה, משהו כזה לא קשור, ופשוט באנו ופתחנו את הקנבסים, ופיזרנו את הקרטונים ואת הצבעים, ובהתחלה ככה היה מאוד מלחיץ, אנשים לא כל כך הבינו מה אנחנו רוצים מהם, די קראתי שם לאנשים, אתם רוצים לבוא לצייר ופה ללכת, או הסתכלו עליי במבט מוזר, אבל כמו תמיד הגיעו חבורת ילדים, ואחריהם הגיעו עוד ילדים, פשוט נהיה שם באמת חגיגה של ציורים, וזה המדהים, והאמנות היא פותחת דלת, תמיד. כן, גם אין ספק שילדים הם יכולים להיות גשר נהדר להרבה מאוד דברים, והם תמיד ידעו ליצור את השפה כשיש קצר בתקשורת. מה שאני זוכרת מג'יסר א-זרקא שהכי ככה נגע לליבי, שבאמת לא היה צריך תקשר בשפה. הם לא כל כך הבינו עברית, ואני לא כל כך יודעת ערבית, אבל הצלחנו לצייר ביחד. זה היה חוויה מדהימה.
מה שהתקשורת הזאת, מכחול, צבעים, נאצ'נאצים, זהו, לא צריך יותר מזה כלום בעצם. כן, זה מה שבאמת יפה בכל הדבר הזה. אז בואי ספרי לנו בעצם מה קורה, מה קורה ביום שישי. יום שישי אנחנו עושים אירוע באוהל של ירון בפרדס חנה, וזה יהיה מול מטע הפקנים. בתוך העצים אנחנו עושים סוג של תערוכה, אנחנו מפזרים את כל הציורים שיצרנו עד עכשיו במסע הקצר שהיה לנו עד עכשיו, ומזמינים אנשים ליצור איתנו. בערב שירד הלילה נעשה מתחם של ציור באולטרה, ויהיה ממש מעניין. והתשלום בכניסה הוא בעצם תרומה לפרויקט. כן. זה הסיפור. אני אשמח לכל עזרה, זאת אומרת, אם בן אדם רוצה להצטרף אלינו ולא יודעת מה, להביא את האוטו שלו, או לתת לנו את הדלקן, או מישהו שרוצה לבוא ולעזור לנו בצילומים, לתעד את זה בווידאו, פשוט זה מעבר לכסף. זה גם יכול לבוא בצורה של צבעים, מי שרוצה את זה. כן, כל עזרה, כל עזרה, כל יד שתושט פשוט תוכל לעזור. כן, נכון. לקיום של הפרויקט הזה. זה גם כיף. כל מי שבא ומצטרף אלינו, הוא גם מקבל משהו. יש פה עשייה שהיא מאוד חיובית, ובגלל זה אנחנו ממשיכים לעשות אותה, אפילו שהיא לא מתגמלת אף אחד מאיתנו. פשוט יש פה משהו אחר שקורה. זה נשמע לי, נשמע לי כמו פרויקט ממש מבורך. אתה בא לצייר? אני מקווה מאוד שבאמת אני אצליח להגיע, פשוט ביום שישי אבא שלי חוגג יום הולדת 60, אז אנחנו קצת בתחום המשפחה. אז פעם אחרת. אבל בהחלט אני רציתי להעלות אותך לשידור כדי שנציג את זה ונחשוף את האירוע המאוד חשוב הזה שאת עושה. אז ביום שישי מאיזה שעה עד איזה שעה? מ-4 אחר צהריים עד לילה. אנחנו נמשיך עד הלילה. עד שעות הלילה הקטנות, יפה. עכשיו, אני נורא הייתי רוצה שבאמת כל הפרויקט הזה והחוויה שלנו יתועד באיזושהי צורה, כי החוויה שאנחנו נותנים היא באמת רגעית, היא לא משהו ש... הציורים הם לא באמת העניין, העניין זה החוויה שנוצרת, וכמה שיותר לתעד אותה זה יכול רק לתרום ולהעצים את כל העניין הזה יותר. מצוין, אז אני כאן פונה למאזינים שלנו, שבאמת אם אתם אנשי מקצוע, אם אתם צלמים, אם אתם אנשים שסתם בא לכם לעזור, או שיש לכם רכב גדול, או ציוד, או כל דבר, אז אתם ממש מוזמנים ליצור קשר עם עדי, בטלפון 052-387-0785. נכון, יש לנו גם אתר. שכתובתו www.just-art.coil. מצוין, מצוין. אז עדי, תודה רבה שעלית לשידור, ובאמת אני מזכיר לכם שוב, ביום שישי בשעה 4 אחר הצהריים באוהל של ירון בדרך השדה 16 פרדס חנה. דרך השדה 16 בפרדס חנה. טוב, עדי, שיהיה המשך שבוע מצוין, ותודה שעלית לשידור. תודה רבה. ביי. ביי, להתראות. ועכשיו אנחנו נעבור לעוד זמרת צעירה, זמרת בשם קרינה ליפה. קרינה היא זמרת מאוד מעניינת ככה, עם איזושהי קריצה, עם איזשהו משהו קצת חוצפני, והשיר הבא שאנחנו נשמע, הוא שיר שכתב אותו דוקטור סוס, שלמעשה הוא סופר ילדים, אך מסתבר שהוא כותב משפטים ארוכים ומכוננים דווקא יותר למבוגרים. לפחות לפי מה שקרינה אומרת, השיר הזה אפשר לומר נכתב עליה. אז המילים של דוקטור סוס והלחן של רביד פלג, בואו נשמע את קרינה ליפה. That life is a great balancing act. Why fit in when you walk home to stand out? 'Cause
זו הייתה קרינה ליפה, וחשוב לי לציין שזה לא שיר שדוקטור סוס כתב, אלא זה אסופה של משפטים של דוקטור סוס שהתקבצו להם לשיר שהלחינה קרינה ביחד עם רביד פלג את השיר המעניין הזה. אז אנחנו נמצאים כאן ברדיו החיים הטובים. השעה עכשיו 8:33, ואתם על רגעים מצוינים, איתי עם רואים מצוינים. טכנאי השידור שלנו הוא רואי שוחט. ובעצם, כמו שאמרתי בתחילת התוכנית, אני מאוד מאוד שמח על ההזדמנות שלי לתת במה פה לאומנים צעירים, ליוצרים צעירים, וכמובן בהמשך למטפלים למיניהם. ואני רוצה להשמיע לכם עכשיו מישהו שאני מכיר באופן אישי, יצא לי גם קצת ללמוד אצלו, אני מדבר על עודד גדיר. עודד גדיר הוא כבר הוציא 5 אלבומים, הוא יוצר מאוד מעניין, מאוד מגוון, והוא גם מפיק מוזיקלי בעצמו, אמון על כל מיני פרויקטים שהוא הפיק לזמרים אחרים. ואני רוצה להשמיע לכם שיר מתוך האלבום שלו, האחד לפני האחרון בעצם, הוא לא מפסיק ליצור כך שאני לא עומד בקצב, והשיר נקרא את לא לבד. אז בואו תשמעו את עודד גדיר. את לא רוצה ששאל אותך שאבין לבד מה את אוהבת, את לא רוצה להרגיש לבד ולשמוע את עצמך חושבת, את רוצה שאגיד דברים ואת מה שלא את זוכרת, מחכה שאחזור משם שיהיה כשאת מחפשת. את לא לבד,
בשחור לבן ורואים את הצבע האדום בשפתיים שלך והסוודר הירוק שאת לובשת את הזמן שעבר מאז ראינו מתוך חלון רכבת מהר מהר בין הרגעים את עוצרת אותי ושואלת שישים בצד את כל מה שעבד שאמצא שוב מחכה שאחזור משם שיהיה כשאת מחפשת את רוצה שאגיד דברים ואת מה שלא את זוכרת אבל מה אם אחזור עכשיו ונואב חזק מה את אומרת עודד גדיר. ככה למען בקשות, שאלה שעולה וחוזרת כל פעם שאנשים שואלים אותי מה זה מצוינים? מה אנשים אומרים? לא יכולת לחשוב על שם מסחרי קצת פחות יהיר ומתנסה? ולמען האמת אני לא בחרתי בשם הזה, אני נולדתי רואים מצוינים. זה שם המשפחה שלי, אנחנו משפחה ענפה וגדולה ופשוט גדלתי לתוך השם הזה, הסיפור שפשוט הוא מהגדה של פסח. בהגדה של פסח יש פסוק שמדבר על בני ישראל במדבר, והיה לגוי גדול מלמד שבני ישראל היו מצוינים שם. ומשם נלקח שם המשפחה, וסיפור נוסף אצלנו במשפחה זה שסבא רבא שלי, סבא אליהו, שהמציא את השם, מספרים שכש... עלתה המשפחה שלי מפרס, היה לו חלום בלילה שהוא עומד בפתח של כרם ענבים, ועל השער של על השער של הכרם היה שלט שהיה כתוב עליו מצוינים. ומשם הוא החליט לקחת את שם המשפחה הזה למצוינים. אני רוצה לספר לכם שבשבוע הבא יגיע להתארח כאן באולפן לוטם בנג'ו. לוטם הוא מטפל ברפואה סינית ומומחה בתחום של האונקולוגיה. הוא יגיע לכאן, אנחנו נדבר על כל מיני תחומים שהרפואה הסינית מטפלת בהם, איך הרפואה הסינית היום יותר ויותר משתלבת בתחום של האונקולוגיה בתוך בתי החולים.
וגם אתם, כל מי שיש לו שאלות, כל מי שמעוניין, יוכל להתקשר אלינו לאולפן בשבוע הבא, אם יש שאלות. מעבר לזה, כל מי שרוצה לעלות לשידור, להתראיין באולפן, מוזמן ליצור איתי קשר באימייל toda28.6@gmail.com. כן, toda28.6, זה אומר 28 ביוני, יום ההולדת שלי. toda28.6@gmail.com, זה המייל, מוזמנים לשלוח כל דבר שאתם רוצים, אם אתם אומנים שרוצים שאני אשמיע אתכם, עם כל דבר, אירועים שאתם רוצים לקדם, אתם מוזמנים לדבר איתי. אז תוכניתנו מתקרבת ככה לסיומה, והזמן באמת באמת אף לי, ואני נהנה כאן מכל רגע. אני מזכיר לכם שבפלוראז' ציוד ומוצרים לרפואה משלימה, יש עכשיו גם את המבצע של נרות הופי ב-135 שקלים, כולל משלוח, וחבילת סדינים חד פעמים איכותיים ב-77 שקלים, כולל משלוח. אתם מוזמנים ליצור קשר בטלפון 0528-27-2223. אז לפני שנסיים את התוכנית, אני רוצה להגיד תודה לעדי בש, שעלתה קודם על הקו מפרויקט אנשים מצעירים. אני מזכיר לכם, במיוחד, במיוחד צלמים כרגע, מי ש... עוסק בתחום של צילום וידאו, מאוד מאוד יעזור לקידום של הפרויקט הזה, וכל אדם אחר שירצה לעזור, אם זה בהסעים, באוכל או כל דבר, מוזמנים ליצור קשר בטלפון 052-387-0785 ולדבר עם עדי בש. אז תודה לכם המאזינים שהייתם איתי כאן, ותודה לרועי שוחט שהיה פה הטכנאי הנאמן והעוזר, שהצליח להרגיע אותי שהייתי קצת מתוח לפני השידור, אבל בסדר, פעם ראשונה, תוכנית ראשונה, זה לגיטימי ונכון וטוב. אז בשבוע הבא, כמו שאמרתי, תארח כאן לוטם בנג'ו, מטפל ברפואה סינית, ולסיום ניתן לכם קצת מנוחה לאוזניים במרכאות עם זמר שכולנו מכירים באחד השירים האהובים עליי, ואני מדבר על שלום חנוך. רגע, סליחה, דבר אחד, בכל זאת אני מתרגש, אני מזכיר רק רגע, אני מזכיר לכם שכל מי שרוצה, כי נתבקשתי, אז אני מזכיר שוב, שכל מי שרוצה ליצור קשר, להעלות את דברים, להתארח כאן בתוכנית, מוזמן שוב לשלוח לי למייל, toda28.6@gmail.com. ונסיים עם שלום חנוך, שיר דרך, הרי לא תעזבי אותי בחוץ. שלום חנוך. כסים עננים נופע אליי חישה יפה והרוח מצליפה בפנים הכל כבר מחכה לגשר ואני עייפתי לרוץ בביתה עוד מעט הרי לא תעזבי אותי כפר ערבי עצי תאנה במדרון אדם עם כפייה אנשים בשחור רואים כבר כיפו את הצון אני אף אליי כמו ציפור כל כלי רכב איננו נחוץ
שקטים עליהם הדרך ישבתי לא פעם ממתין לאיזה כוח חילוץ בבית עוד מעט הרי לא תעזבי אותי בחוץ ולרוח יש לו הנביא מכילה לים מול ההר היורד וצריך להתחשב בכללים וכרגע מתחיל גם הגשם הגנן רציני וחרוץ בבית עוד מעט הרי לא תעזבי אותי בחוץ ואת תחגרי ואני אחייך ובדרך למיטה מתעשת רצת לי כל כך אישה יפה כל שעה וכל רגע אמת